פסקה או. המלך יושב בחדרו. אהוד מכניס לרגלו השמאלית את הסכין. אהוד הולך לשומרים ומבקש להביא למלך את המנחה, כלומר, מתנה. השומרים מסכימים לאהוד להיכנס למלך, אך קודם כל בודקים אותו ברגל ימין. השומרים רואים שאין לו שום דבר ונותנים לו להיכנס. אהוד נכנס לחדר המלך, סוגר את הדלתות ומתקרב למלך. אהוד אומר למלך שיש לו סוד להגיד לו. המלך מקשיב. אהוד בדיוק מוציא את הסכין מרגלו השמאלית ודוקר את המלך בבטן. המלך נופל על הרצפה. אהוד סוגר את דלת חדר המלך והוא מיד הולך לשבת מואב. שומרי המלך שואלים אחד את השני, מעניין מה המלך עושה שם. ואז השומר השני אומר, הוא בטח מסיך את רגליו, כלומר, מטפח. אך עובר הזמן והמלך לא יוצא מחדרו. שומר אחד שואל, בוא ניכנס, נראה לראות מה שלום המלך. הם נכנסים לחדר המלך ורואים את מקם נופל ארצה. עכשיו את ההצגה. וזהו. אני כבר מחכה להרוג את המלך. אני שומר המלך! בבקשה. תודה רבה. שלום מלכי, הבאתי לך מנחה. תודה רבה. אך, זה לא העיקר. מה? רציתי לספר לך סוד קטן. בשמחה? אתה בטוח שאתה מרשה? בוודאי. אוקיי. זה לא שומר! שאלתי את המלך. זה מסוכן מדי בשבילי. אני חייב אסור שהרגתי את המלך. זה מסוכן מדי בשבילי. אני חייב לברוח. אבל לאן? אני יודע. אני אברח למואב. שלום. איך הלך? נחמד מאוד. מעניין למה למלך לוקח כל כך הרבה זמן. הוא בטח מטפח את הרגליים שלו. טוב, אני לא מבין. אני כבר דואג. כעבור 10 דקות. אני לא מבין למה למלך לוקח כל כך הרבה זמן. זה כבר מדאיג. טוב, אתה יודע מה? יוצא ביטחון, בוא ניכנס. מה כבר אתה? לא! לא! אתה חי! אתה חי! רגע! אהוד! הוא בטח ברח למואב! אז בוא נלך לחפש! קדימה! קבלו את המלך, גיא הקצב. קבלו את השומר, ליה זביב. קבלו את אהוד, שירה הרשקוביץ. קבלו את השומר השני, הרשקוביץ, שירה. וקידה. שנייה! להתחיל? אז תגיד, שוב. עשו שוב. אני לא מבין למה לוקח למלך כל כך הרבה זמן. זה כבר מדאיג. הוא בטוח מתווך את... הוא בטוח מתווך את... אוקיי, שוב. אני לא מבין למה למלך לוקח כל כך הרבה זמן. זה כבר מדאיג. הוא בטוח חוזר את זה. אתה רוצה להחליף?
לא, לא. נו, פעם אחרונה. המלך לוקח כל כך הרבה זמן, ליה. אני לא מבין למה המלך לוקח כל כך הרבה זמן, זה כבר מדאיג. הוא בטח מסיך את רגליו, אל תדאגי, אל תדאג. תמשיכו. הוא בטוח. אוקיי, מתחלפים. אני לא מבין למה... תמשיכו. רגע, מואב! רגע, מואב! רגע, מואב! כנסו. איך קוראים לי? אהוד, לא! אתה חי? אתה חי? אתה חי? רגע! אהוד! הוא בטח ברח! אהוד! הוא בטח ברח למעון! נכון! קבלו את השחקניות. אתה צריך להגיד שמות. מי? זה היה קודם. את השומר השני